הנני כאן כמו ציפורים חגות, הנני כאן. הטקס הזה מהווה הוקרה ממלכתית ומיוחדת לאסירי ציון היושבים בינינו ואת מי שכבר אינם בין החיים על מסע האיסורים שעברו. נחלטתם, חוקיתם ועוניתם, אך לא נשברתם, לא הפסקתם להאמין שיום יגיע, שיום יגיע ותזכו להיות יהודים חופשיים במדינת ישראל. אי שם בתוך הלב עיר שלום, עיר שלום. אי שם בתוך הלב עיר שלום. אי שם בתוך הלב עיר שלום, עיר שלום. בגיל 13 בערך צורפתי בעקבות אחי לגדנה של ארגון ההגנה. שכבד הגד לי מה זהו הקיד. ב-1941 יצא לי חיים לנדו, מי שהיה מפקד כן ביתר בחיפה, להצטרף לאצ"ל. נעניתי לו. זה היה בגיל 20. על הבתים שלנו היה מעקב, ופתאום דופקים על הדלת, ב-open the door, ראינו שסביב הכל עם חיילים מוזרנים, אין לנו ברירה. פתחנו את הדלת. ובעוד נפגשים מבטינו לנוכח הנורא המתרחש כאן בחצר צלמוות זו, מתחזקת בנו ביתר עוצמה והכרה המציאות האמיתית והמאחדת את כולנו כהיותנו אחים בני עם אחד, הכלואים בין החומות בגין מאבקנו המשותף להקמת ביתנו הלאומי לאחר 2000 שנות גלות. אחיי ורעיי היקרים, גיבורי התהילה, אסירי ציון מכל קצוות תבל, ברוך שהחיינו וקימנו והגיענו לאירוע הזה. שבחי ירושלים. אני הייתי גר בעיר הדרומית של עיראק, נקראת בסרה. ואז באותו זמן, זה בשנת 45-46, הסיעו מאות תלמידים של בתי ספר יהודיים לתנועה ציונית. אני גויסתי לתנועה הציונית בערך כיתה ד' כמו שפה הולכים לצופים. אם יתפס אחד בזמן שהוא מעביר נשק ממקום לקום, מסליק לסליק, יכול לאבד את כל המשפחה שלו. יש פתגם בערבית, מדרוש על ברדה, אדרו על חומר. לא יאכלו על העוקף, יאכלו על החמור. זה אומר, לא יאכלו על מדינת ישראל, יאכלו על היהודים המסכנים שהיו אצלהם שם, ולא היה להם נשק, לא היה להם כלום להגן על עצמם. אנחנו היינו במדינה איפה ששפה העברית הוכרזה כשפה אנטי-מהפכנית וכל הפעילות ציונית הייתה אסורה, הפעילים הוגלו או נהרגו. אני גרתי בעיר לנינגרד ברוסיה, המורה הראשון אנטישמיות ש... היא לימדה אותי, אתה לא כמו אחרים, כמו רוסים, אתה לא שייך. אני הגעתי ממוסקבה, מ-55. עשינו המון דברים מסוכנים. פעילות ציונית מחתרתית, אני, אבא חורק שלי, אמא שלי, נתן לי לחיות ארץ ישראל, חלום על ארץ ישראל, ציור שעשיתי בראש. לפי פנטזיה שלי, ירושלים. מתי הייתי בצבא, הרבה יהודים אני שלחתי לפה. היה לי תפקיד שם. הרבה יהודים ניצלתי.
בסוף יש קצין, הוא תפס אותי. הרי זה נכנסתי לכלים. שוב ושוב היא בת ירושלים אל ביתי, אל יום קודשי. אבא שלי ואמא שלי דיברו כל הזמן לישראל. נהיה בירושלים. אחרי זה נפטרו, אני רציתי לעלות לישראל. אני דרך במשורריך. טוב, ילדתי בבית סוהר. יש לי ילדה. תקווה שלי, ילדה שלי. במשורריך את שירך הנם חולך. הגעתי לארץ ישראל. נשקתי את הרצפה, בכיתי, בכיתי. סוף סוף הרגשתי, יש לנו הכל, ככה שמחתי. אבינו מלכנו, קל לכל צער. אני פונה לכל אחד ואחת מכם, ומודה באופן אישי על פעילותכם האמיצה ותרומתכם, ומאחלת לכם בריאות איתנה ואריכות ימים. אתם סמל ומופת לאומץ לב וגבורה ולציונות אמיתית. אתם מסרתם נפשכם על תקומת העם ולבניינה של הארץ. לימדתם אותנו הקרבה עצמית מהי. אנו ילידי הארץ הזאת, חניכי תנועות הנוער, חיים את החלום אשר פעלתם למענו. מוכרחים להמשיך לנגן, מוכרחים להמשיך לנגן, מפני שאת המנגינה הזאת אי אפשר. אמרתי, וואו, וואו, סוף סוף הגענו. סוף סוף ירדנו למדינה שלנו. איך שירדתי מהמטוס, ישר השתפחתי על הדבר. ירושלים של זהב ושל חושב ושלום. הנוף הזה עשה לי צמרמורת בלב, בגלל שאני זוכר פעם ראשונה שאני ראיתי את זה. אני לא חושב שמישהו שכן נולד בארץ לא יכול להרגיש אותה כמיהה לציון שמרגישים אנשים שהיו נטולים את זה. ולהיפרד עם ירושלים זה כמו להיפרד עם הלב, אז זה לא יקרה, בגלל שעם ישראל יחיה לנצח, עם ישראל חי.